לכן בראש השנה יש קטע מאוד יפה של הסימנים. לוקחים למשל תפוח בדבש ויהי רצון לפני אבינו שבשמיים שנזכה לשנה טובה ומתוקה. ראש של דג שני לראש ולא לזנב. ויש כאלה, יופי. ואז יש דבר אחד שאני מאוד אוהב, זה עם התמר. לוקחים תמר ואתה אומר, יהי רצון לפני אבינו שבשמיים, שאיתנו שונאינו ואויבינו. חזק. אני תמיד מדמיין לעצמי, תארו לכם רמטכ"ל צבא הגנה לישראל, אייל זמיר, עולה למהדורה מרכזית ב-12 ערב ראש השנה עם תמר ביד. אומר, אני רוצה להעביר פה מסר לאיראן, חמינאי! קבל! מי עוד נשאר? אני כבר לא נשאר אף אחד, אבל חוץ ממנו מי עוד נשאר? לא משנה, כל מיני חמאסניקים וחיזבאללונים. יהי רצון! לפני אבינו שבשמיים! שאיתנו שונאינו ואויבינו! זמיר, תוריד, זמיר! הרי אם הוא יעשה את זה, או שיאשפזו אותו, או בוא חיבוק, בוא אל אבא, מהלחץ, משתבש. מילא תזרוק את התמר, תביא איזה תמר גרעיני, תעשה איזה משהו עם בשר. יהי רצון. מה, אתה עושה צחוק כאילו? התשובה היא לא, ממש לא עושה צחוק. זה הטעות שלנו. שאנחנו קטנים בעינינו. מה זה יהי רצון? מה המילה שלי עושה? מה התפילה שלי עושה? זה הטעות שלנו, בסדר? כל אחד מאיתנו מילה שהוא מוציא מהפה, תפילה שהיא מוציאה מהפה. אנחנו